לפני 5 שנים עזב את הקיבוץ, מזוודה אחת וגלוריתו המתנפנפת. אמרו עליו נראה, הסתדר בחוץ, תראו שעוד יחזור על 4 אל הרפת. עבד בסטקייה אחת נידחת, גר אצל הדודה וחי בהקפה. במשק יארגנו משלחת, לא יכלו לשאת את החרפה. הוא לא ישוב, הוא לא ישוב, הוא לא ישוב, הוא לא ישוב.